אם הייתם הולכים לבנק ומבקשים הלוואה של 1,000,000 שקל לקניית בית, כשאין לכם עבודה קבועה, אין לכם שקל בצד, והיסטוריית האשראי שלכם ברצפה, הבנק היה אומר לכם, כנראה שהיה צוחק לכם בפנים. אבל בשנת 2005 בארצות הברית, הבנק לא רק שהיה מאשר לכם את ההלוואה, הוא גם היה רודף אחריכם כדי שתחתמו. לשיגעון הזה קוראים סאב פריים, והוא כמעט החריב את הכלכלה העולמית. בואו נעשה סדר. בעולם המשכנתאות יש שני סוגים של לווים. פריים, האנשים הבטוחים. עבודה יציבה, כסף בצד, סיכוי נמוך שלא יחזירו. סאב פריים, לווים בסיכון גבוה. אנשים שוול סטריט כינתה לפעמים בכינוי נינג'ה. קיצור של no income, no job, no assets. בלי הכנסה, בלי עבודה, בלי נכסים. אז למה שאנשים כאלו ייקחו סיכון מטורף ויקחו משכנתה? משתי סיבות. הראשונה היא מלכודת המחזור. הבנקים נתנו להם הלוואות ענק במימון של 100% משווי הבית, בריבית נמוכה ומפתה רק לשנתיים הראשונות. אנשי המחירות הבטיחו להם, אל תדאגו מזה שהריבית אמורה לקפוץ בעוד שנתיים. מחירי הנדל"ן הרי תמיד עולים. בעוד שנתיים הבית יהיה שווה יותר, אחוז המימון יקטן, ואז נמחזר לכם את המשכנתה בריבית נמוכה. הסיבה השנייה היא חוק מטורף שיש בארצות הברית ואין בישראל. בישראל, אם לא תחזירו משכנתה, הבנק ייקח את הבית, ואם המחירה שלו לא תכסה את החוב, הוא ירדוף אחריכם אישית עד השקל האחרון. אבל בהרבה מדינות בארצות הברית, החוב הוא אך ורק על הבית, לא על הבן אדם. הלווים ידעו שאם הכל יקרוס, הם יכולים פשוט לעשות ג'ינגל מייל. לשים את המפתחות במעטפה, לשלוח לבנק, להגיד, קח את הבית, וללכת הביתה נקיים מחובות. אז אם אפשר פשוט ללכת הביתה נקיים מחובות, למה לא להמר על כל הקופה? ומה עם הבנקים? למה שהם יסכימו למשחק המסוכן הזה? כי גם הם האמינו שמחירי הנדל"ן תמיד יעלו, ושאם הלווה יפשל, הם פשוט יקבלו נכס ששווה יותר. מעבר לזה, אנשי המחירות קיבלו בונוסים שמנים על עצם החתימה, ולא עניין אותם מה יקרה מחר. הם תכננו לגלגל את תפוח האדמה הלוהט הזה הלאה. אבל אז, בשנת 2006, קרה הדבר שאף אחד לא דמיין. מחירי הנדל"ן נעצרו והתחילו לרדת. פתאום, אי אפשר היה למחזר, הריביות קפצו, ומיליוני אמריקאים גילו שהם לא יכולים לשלם. איך הבלגן הזה של הלווים הקטנים הפיל את הבנקים הכי גדולים בעולם? בשביל זה צריך להביא מושג אחד שנקרא איגוח, ועל זה נדבר בסרטון הבא. תעקבו כדי לא לפספס.